הכניסה, מי שרוצה לקנות, יש אחורה. מי שלא רוצה. אז נהניתם? כן! אוקיי. מה נשמע חיים? כן, ההופעה שישי ליוני. הברירה הטבעית. מזהים? אה, דיסקים שם עכשיו, מי שרוצה את הדיסקים עברו עכשיו, עברו שם. והכרטיסים עולים היום רק 23 יורו. ביוני יעלו 30 יורו. טוב, טוב. חבר'ה, אתם רוצים קצת? את הזמר הגדול. דור המזר. אוקיי. דור המזר, בבקשה. פתח מישראל, אתמול עוד הוא הופיע במינכן והיום באמסטרדם ומחר בתל אביב אפשר עם מינכן, מינכן, אופנטרי, פיסטר לפניו ביום של אמסטרדם דורו מזר! אוקיי יפה, ערב טוב לכם. מחיאות כפיים, פורים שמח לכולם. מי ראה את היפה בבנות הנשק? מי שמע את שירתה בחדרים בפרוזדורים? שם המלך, שם ההרת, ואולי יפה ורוב החורים. מי פגש את היפה בבנות הנשק? מי טבעת לענת עם יהלום וספירים? יהלום בן גבר, השוק בשבר, הגשיר זה השיר בשירים. קם יודו לא, אולי בפעם, קם יולי לספור וסבניו, כבר שודה קונטינוע, קם יודו לא, ולי Suelo sea espedino a no querer alcanzar Mi ashiva está yafa, bimnot ha-neshek Mi ashiva está elay, el zrootay ve-el chayay Kol she-hayali, kol lo hayali Mo avdu li nechasay ve-tipotay Toshuv, lo yafa bimnot ha-neshek כי אחרת איך אומר לה שאותה אני אוהב שבלעדיה ניאור עיניה עולם היא שנתערב כלב הלב קו יודו לא מוריד אותה קו יולי מוסקו וסוויליו כבשו דקות תנוע קו יודו לא ומסידה יחזור אני רוצה לראות ידיים למעלה מכולם, אז בואו! Thank you.
sono un italiano, un italiano vero. Corrimo l'aria!